Making your way in the world today takes everything you've got. Taking a break from all your worries sure would help a lot. Wouldn't you like to get away? All those nights when you've got no light, the check is in the mail, and your little angel hung the cat up by its tail, and your third fiancé didn't show. Sometimes you wanna go where everybody knows your name, and they're always glad you came. You wanna be where you can see our troubles are all the same. You wanna be where everybody knows your name. מה זה דווקא כן? מה זה דווקא כן? דווקא כן. בטח. בטח שאני יודעת מה זה דווקא כן. האמת שלא ממש. כולם שואלים אותי מה זה דווקא כן. מאוד מעניין אותי לדעת מה זה. יש טוענים שדווקא כן זה זה יסוד, לא? למה לא? שמעתי שמועות על איזה שכנה, אני המצאתי קונספירציה. אבל אני לא מאמינה לזה, נשמע לי... בשביל לעצבן נראה לי. מישהו אמר לי פעם שזה מהספר... אבל מסתבר שזה לא נכון, כי הדווקא כן זה בכלל מהאגדס מהמקום הקודם. טדי לא הסכים לגלות לי. זה יסוד כמוס. קונספירציה? מאוד מעניין אותי לדעת מה זה. זה האונייה. פיק-אפ ליין להתחיל עם בחורה. זו אגדה אורבנית. זה זובי למערכת. אין לי מושג מה זה דווקא כן. אבל זה אחלה סטיקר. בכל הכניסות לאוניברסיטה בבאר שבע, וגם על הדלת של הדירה בתל אביב והדירה בבאר שבע. יש מדבקות של דווקא כן. רצינו את הסטיקר. וגם על האוטו של ההורים. אז זה אחלה סטיקר. בכניסה לרוב הפאבים בבאר שבע. רצינו את הסטיקר. לחלק ניכר מהפאבים בתל אביב. זה באמת אחלה סטיקר. וכמה מחסומים בשטחים. על האוטו? וזה הכל באשמת גבריאל. ואת זה את יכולה לשים בווידאו. דווקא. דווקא. יואו, דווקא כן. דווקא כן.